כבוד השרה, מנכ״ל, סמנכ״לים, משנה למנכ״ל, חברים, קודם כל אני רוצה להודות באמת לך שרה ולמנכ״ל ולדרג מקצועי במשרד על הרעיון של בעצם גיבוש של התוכנית ועל הזדמנות שניתנה לנו ליוקנעם להפעיל אותה. וכאן אני חייב להגיד משפט שהוא קשור ולא קשור למחוברים. אמרת, מנכ״ל, כשדיברת שאתם משרד הקליטה מתמחים בייצור רופאים, בהכשרה של הרופאים, אז אני ממליץ לכם כבר לרכוש מיומנות להכשיר גננות, מכיוון שאם לא תכשירו 2,500 גננות תוך 3 שנים, אז גם יהיה לכם פחות תקציב וגם לא נקבל חינוך מגיל 3. כי תוך 3 שנים אני לא רואה איך ראש ממשלה מביא לפה 2,500 גננות. עכשיו לגבי מחוברים. תראו, אין זה סוד שבשנים האחרונות עם השחיקה של התקציבים ממשרדי חינוך ורווחה וכל זה, אנחנו בעצם היום יש לנו כלים לרשויות להתמודד עם נוער נורמטיבי, שילדים טובים הולכים לחוגים, הולכים לבתי ספר ומצליחים להיות, ויש לנו כאלה ולא מעט. יש לנו אפשרויות וכלים להתמודד עם נוער שכבר הדרדר ונמצא היום בכל מיני מקומות הרבה פחות נחמדות. אבל אין לנו כלים, ומדינת ישראל לא מעמידה לידינו כלים להתמודד עם אותם בני נוער שצריך לעזור להם היום, לא לתת להם להידרדר, עם אותם ילדים שהם מתגודדים היום, לעצור אותם, לבוא אליהם, להציע להם מגוון פעילויות וככה להציל אותם. ואני חושב שתוכנית מחוברים, ואני בטוח שחבריי מערים אחרות שמחוברים, מופלת שם, תומכים בזה, מחוברים פה תוכנית איכותית וייחודית, שנותנת מענה לבדיוק אותה שכבה של בני נוער, שאנחנו באנו לעזור להם היום, כדי לא להשקיע מחר, לא במשטרה, לא בבתי משפט, ולא בדברים מאוד לא סימפטיים. אני חייב להגיד שתוכנית, אני שוב, יש פה מצגת ואני יכול לעבור, יש פה הרבה מלל, אבל תרשו לי, כן, אני אדבדב ככה ואני אדבר כדי גם לקצר. לא, זה בסדר, אני מסתבר. תראו, תוכנית מופעלת ביוקנעם, ובפועל התחלנו לעבוד כבר משהו כמו 3 חודשים, למרות שלקח זמן לאתר, ואני חייב להגיד פה איזושהי בעיה, אנשים לא רוצים לעבוד בתחום ריכוז והדרכה של בני נוער. לא רוצים. ולקח לנו זמן, חודשים, עד שאנחנו מצאנו רכז טוב, עד שמצאנו 2 מדריכים טובים, ומדריכה שנייה התחילה לעבוד רק לפני 3 ימים. אבל אנחנו כבר מתקדמים, וכבר התחלנו פעילויות, ותכף תראו מה כבר בעצם התחלנו לעשות, ככה ניתן את זה לקצה מזלג. קודם כל בנינו תוכנית עבודה, שאנחנו לגבי תכני התייעצנו עם אותם בני נוער. לא עשינו בלעדיהם שום דבר, לא באנו ואמרנו להם אנחנו התחלטנו, אלא הם היו שותפים לגיבוש הרעיון. ופה אני באמת רוצה להודות גם לך שרי, וגם לאסף, וגם לחיה סולין ולריקי, על השותפות. אנחנו ישבנו שבוע ימים עם אנשי מקצוע שזימנו אותם, שבכלל לא קשורים לא למשרד הקליטה, לא לעיריית יוקנעם, ולא לפרויקט מחוברים. אנשי מקצוע מרשות למלחמה בסמים, ומעיר ללא אלימות, ומשרד החינוך, והתייעצנו, כי רצינו לבנות משהו לא שגרתי, ואנחנו בנינו את זה. אז כמו שאתם רואים פה, אנחנו פתחנו קבוצה של טניס, קבוצת טניס לכ-20 ילדים, שהם בעצם, בואו, הרי טניס ידוע לנו, זה משחק לישרים, ללבנים. ופה כשאתה רואה ילדים אתיופים, שאתמול היו ברחובות, ילדים שאין להם לעתים גם מחשב בבית, מגיעים לשם ומקבלים, חוץ מאימון, מקבלים גם שיעור של ערכים, שיעור של חינוך, שיעור של עצמה אישית, תארו לעצמכם מה זה נותן להם. ואגב, יש פה גם כן, אתם רואים, שילוב של ילדים אתיופים וילד שהוא יוצא חבר עמים, ותסתכלי כבוד השרה, המנכ״ל, תסתכלו רק על איזה שמחה אתם רואים פה בעיניים של הילדים האלה. תסתכלו עליהם. וכששאלתי אותם רק לפני כמה ימים, האם אימנתם כשבאנו אליכם לתוך הפארקים, לתוך הסמטאות, וסיפרנו לכם שזו הזדמנות?
מי האמין בזה? אף אחד לא האמין בזה. והיום, בזכות משרד קליטת עלייה, זה אכן קיים. חג, יש מועדון סרטים, אני פשוט, זה היה באחד השקופיות הקודמות, מועדון סרטים, בתוך בית הנוער שלנו של יוקנעם, פעם בשבוע סרט, סרט שמציע אותו אחת המשתתפים בקבוצה, סרט שיש לו איזשהו מסר חברתי, מקרינים סרט ואחר כך יחד עם הרכז, רכז מחוברים שיושב פה, לאוניד, ומדריכים, אחת מהם מנחה דיון על המסקנות של אותו סרט עם מסר חברתי. חג סיגד, לפני אותה נסיעה מפורסמת לירושלים, שגם כן משרד הקליטה נתנו לנו אוטובוסים ואפשרו לנו באמת כל שנה להוציא עולים לירושלים, עשינו במסגרת מחוברים ערב הכנה לחג סיגד, השתתפו כ-70 בני נוער ובני משפחותיהם, שהם קיבלו שם בכלל סקירה על מה זה סיגד ואיך חגגו סיגד באתיופיה, והשתתפו בדיון מאוד מאוד מעניין. זה אתם רואים, בעצם הכנו לאותו ערב, הם בעצם בעצמם הכינו פה לוח שלמה. קבוצת סוסים, תראו, התחלנו כרגע עם 10 בני נוער, בעיקר בנות, רובן בנות ויש גם בנים, פעם בשבוע למשך שעתיים בחווה ביוקנעם מושבה, נערים מגיעים לשם, מטפלים בסוסים, אלה נערים ונערות, אני רוצה להגיד לכם שחלקם עדיף אם עוד כמה שבועות היו נשארים ברחוב, אני בספק אם יכולנו להצליח אחר כך להחזיר אותם למעגל הנורמטיבי. ותסתכלו, אני חושב שהתמונות האלה יגידו הרבה יותר מכל מילה אחרת שלי, תסתכלו על החבר'ה האלה. ושוב פעם, כל פעילות זה לא רק סוסים וטניס וסרטים, זה גם שיחות, שיעורים על החינוך לערכים, על זה. בחופשת חנוכה יצאו 25 חבר'ה מהמחוברים, יצאו לבית חולים העמק באפולה למחלקות ילדים עם משלוחי מנות ועם תוכנית לשמח את הילדים, וגם פה תראו תמונות. ומה שחשוב, בסוף הביקור הם קיבלו מאחת המורות של המחלקה שם שיעור מענה אודות תפקוד הלב. וחשוב לדעת, אנחנו מדברים על חופשת חנוכה, חבר'ה פשוט ויתרו על היום של חופשה כדי לתרום, וזה בעצם גם המטרה שלנו. עוד חודש, עוד חודשיים, אנחנו נבנה עוד כמה מסגרות של התנדבותיות, כדי שילדים האלה ידעו שהם לא רק מקבלים, אלא גם נותנים. זה הם בבית חולים, גם פה אתם רואים חיבור, אמנם רוב החבר'ה יוצאי אתיופיה, יש פה גם ילד שהוא, בתמונה הזאת ספציפית שהוא יוצא חבר העמים, תסתכלו. טוב, מה שחשוב לי להגיד, אנחנו מתחילים בעצם מתחילת הפעלת התוכנית ביוקנעם, אנחנו הקפדנו מאוד מאוד לשמור על ייחודיות של התוכנית. אני באתי ואמרתי, שוב, ביוקנעם בעצם עיר מוצלחת, ועיר שמפעילה תוכניות, והפעילה תוכניות, ותפעיל תוכניות, אבל אני באתי ואמרתי, מחוברים זה לא כספומט. זה לא תוכנית שבאה לקחת משם משאבים ולכסות הוצאות שבעצם מחרפיות, לטובת הנוער, אבל משהו שכבר עובד. רציתי לבנות משהו לא שגרתי. ואין לי סוג, יש לנו תוכנית עבודה מאוד מאוד רחבה, מאוד מגוונת, ואין לי פה אפשרות בעצם גם זמנים להציג אותה, אבל אנחנו הצלחנו לעשות את זה. אנחנו בנינו? כן. אלה חבר'ה בעצם שהצלמנו אותם בימים הראשונים, שרק באנו, של התגודדות, באנו אליהם. פתחנו, אגב, פתחנו גם ביום ראשון, קבוצה האחרונה שפתחנו, כמו שאתם רואים, קבוצה של איפור וטיפוח ציפורניים ל-15 בנות, שגם כן, שוב, אנחנו לא מדברים רק על טיפוח ציפורניים, יש פה מסר, מטרה גלויה, שזה לימוד תחום איפור וטיפוח, ובצד מתן אפשרות להרוויח דמי כיס בעתיד, אבל גם
גם מטרה סמויה כמו גיבוש קבוצה ופיתוח קישורים חברתיים, רכישת ערכי עבודה ואחרים. ושוב יש לנו, אנחנו עכשיו עובדים על פתיחת סדנה לרכיבה על אופניים, פתחנו קבוצת פייסבוק שבה הם גם כן יכולים לרשום שם חוויות שלהם ובעצם להתחלף ברעיונות, לעלות רעיונות, ואת הרעיונות האלה אנחנו, זה דף פייסבוק שנפתח, מחוברים, יוקנעם, פעילות עם ההורים, לפעילות עם ההורים אנחנו מקדישים, בעצם מעניקים חשיבות רבה מאוד. אי אפשר פה לעשות שום דבר אם אין שיתוף עם ההורים, אם אין שיתוף עם מסגרות של חינוך פורמלי, כלומר אותם מדריכים והרכז בלילה עד שעות המאוחרות של הלילה נמצאים איתם בשטח, ובבוקר הם מתייצבים בבתי ספר ושומרים, קודם כל פותרים להם אותם בעיות שהם מעלים אותם בלילות מול המחנכות ומול היועצות ומול המנהלות, והם בעצם בית ספר אור תיכון יוקנעם במנהלת של המשתפים פעולה באופן יוצא מן הכלל, הם קיבלו אישור כניסה חופשי לבית ספר, הם משתפים פעולה, הם מדברים עם כל הצוות החינוכי, וזה מקדם את המטרות של התוכנית מחוברים בסופו של דבר. קבוצת בישול, טוב, זה אנחנו בקרוב, אנחנו רוצים לפתוח גם קבוצת בישול, ובסוף ננסה איזושהי תחרות גם. ובוודאי, שוב, אנחנו נותנים להם אפשרות לפנטז, לעלות, לדבר על החלומות שלהם, ולהבין גם שבעבודה קשה ואימונה ונחישות, את החלומות גם אפשר להגשים אותם, ואנחנו מגשימים אותם ביחד. יש פה בעצם דוגמה, יש ילד שהוא בעצם היה גם כן כבר על הגבול, והחלום שלו היה לנגן על הגיטרה, אבל בעצם אתם יודעים שחוג גיטרה זה עולה היום הרבה כסף, 350-360 שקל לחודש, ובמסגרת מחוברים מצאנו כבר מתנדב שמלמד אותו נגינה לגיטרה, וילד הזה התחיל, אני אומר לכם, אי אפשר היום לזהות ולהכיר את הילד הזה, שרק לפני חודש ימים היה ברחוב בלי שום... בלי שום אפשרות להגשים את החלום שלו. אני כבר מסיים, בסדר. טוב, לגבי שיתוף פעולה עם מערכת חינוך, אני כבר דיברתי. טוב, בכוחות משותפים אנחנו מאמינים שבמסגרת תוכנית מחוברים נחבר את בני נוער העולים המתגודדים להצלחה, והסמל שלנו היא מתחברים להצלחה. ושוב, אני רוצה להגיד תודה מיוחדת למשרד הקליטה, לשרה ולמנכ״ל ולאריה קוראת, שבעצם על הגיבוש הרעיון ועל העבודה, וכשאני אומר לכם שיתוף פעולה עם משרד הקליטה בשטח, שיתוף פעולה זה מושג כזה רחב, אבל אם אני מדבר עם סרי פייר ב-10 וחצי בלילה עם ה-SMS'ים ועם המיילים ובטלפונים ומתייעצים ועם אסף ועם חי ועם ריקי, אני חושב שבעצם זה שיתוף פעולה שהיא לא... אי-טבעית ולא מלאכותית. תודה רבה לכם. שאלות? כן. רומן, יש בקבוצות גם בני נוער אחרים. משה חזות, סגן ראש עיריית יבנה. בתוך הקבוצות, איך אתם עושים את המיפוי? יש גם בני נוער לא עולים. אז מה, אתם אומרים להם לכו הצידה? משה, תוכנית מחוברים היא תוכנית שמיועדת לבני נוער עולים ובני עולים בגילאים 12-18. ולפי הרוח של התוכנית, באופן מקצועי, אנחנו צריכים לעבוד רק עם עולים ובני עולים. אבל אני מאמין, ואני אומר את זה תמיד לעובדים שלי, לכל אורך הדרך, שעל מנת לתקן עוולות, לפעמים מותר להיות גם לא מקצועי. אם אנחנו רואים שיושבת חבורה, שכבר התגבשה, ומתוך 10 יש אחד שהוא לא עולה, אנחנו לא מסלקים אותו, אנחנו משתפים אותו. וזה רק תורם. אם אתה יכול לומר איך מחוברים לתוכניות ארציות, אני פה, לתוכניות ארציות כמו עיר ללא אלימות ולבלם, שהיא תוכנית גם של המשרד, איפה יש איזה חיבורים בין המחוברים האלה, שהיא תוכנית יפהפייה, כל הכבוד לכם, לתוכניות האחרות. קודם כל הכבוד לכם, הרעיון היה שלכם, אבל ככה, לגבי פלם, הרי פלם היא תוכנית שפועלת... אתה שותף. תודה. פלא היא תוכנית שפועלת בתוך המסגרת פורמלית, נכון שיש להם שעתיים של פעילות חברתית,
אבל זה כבר קיים. זאת אומרת, זה ילדים, אלה שמשתתפים בפלא, הם לא בהכרח מתגודדים בשעות הלילה בפארקים ובסמטאות החשוכים שיוס. בוודאי, בוודאי. יש ילדים שמקבלים דיבור לימודי במסגרת פלא, אבל הם לא מתגודדים, הם נמצאים בזה, אוקיי? אז... בוודאי, עוד פעם, זה אותם ילדים, יש ביניהם חלק מהילדים האלה, הם אלה שמשתתפים בתוכנית פלא, לא אחר כך. פלא פועל ביוקנעם כבר שנתיים, וזה התחיל חודשיים. עיר ללא אלימות. לגבי עיר ללא אלימות, גם פועלות אצלנו תוכניות, תוכניות שמופעלות גם בבית הנוער וגם במסגרות אחרות. אנחנו לומדים, אנחנו יושבים סביב השולחן, כל אנשי מקצוע, כל הנוגעים לעניין, וכולם, אני רוצה, כל השותפים שנוגעים בתחום החינוך הפורמלי ולא פורמלי ליוקנעם, היו שותפים לבניית תוכנית עבודה של מחוברים. זהו. תודה רבה לכם.